טוב, אז הפעם אנחנו עם אתגר 4, Pretty Damn Funny, שזה כאילו ראשי תיבות של, סליחה, הפוך, זה כאילו פירוש של PDF, כי בתרגיל יש קובץ PDF, קטגוריה שונות כנראה כדי לבלבל אותנו ושלא נדע מה לעשות עם ה-PDF הזה, ו-70 נקודות, נלך לתיאור. כאן איזשהו תיאור מצחיק על באמצע קרב, היה עורב שאף מעל שדה הקרב, הפיל סטיק עם USB והשאיר לנו קובץ PDF. אז נראה אותו. עכשיו במקרה שלי, האדובי אצלי הוא הופך את הצבעים. אז במצב המקורי זה לבן על לבן, אתם לא תראו כלום, אבל אצלי כן רואים. פשוט... בהגדרות, פה, אם אני, זה ההגדרה אצלי כרגע, אם אני מבטל את זה, אז לא נראה כלום, רק, גם אם נעשה קונטרול A, אז נראה שיש שם איזשהו טקסט, אבל זה לא יראה אותו. אפשר, יש כל מיני כלים שאפשר לראות את המחרוזת הזאת, כמו שהפקודה strings בלינוקס, מביאה לנו מחרוזות שמאוחסנות בתוך קובץ בינארי, או לא משנה איזשהו קובץ. איזה קובץ, סוג קובץ. בנוסף לזה אפשר לראות שאם מנסים לפתוח פנקס רשימות, אז זה לאו דווקא מידע בינארי שאי אפשר לקרוא ולהבין ממנו שום דבר, יש כאן איזשהו פורמט, סוג של פורמט של קובץ PDF, איזושהי שפת סקריפט, הם אומרים שזה לא פוסט סקריפט, כל מיני שטויות. זה המידע הזה הוא... בבסיס הקסדצימלי, אם רואים פה 6F, אז אפשר לפענח אותו בכל מיני דרכים, זה לא עוזר לנו כל כך. רואים שזה קצת חוזר על עצמו, ונתנו לנו גם רמז, היה רשום בתיאור, שימו לב ל-incremental updates של קובץ PDF, בעצם זה שולח אותנו לקרוא מה זה העדכונים האלה. ובקובץ PDF, שם כוונה בקובץ הזה, יש לנו, תכף מדברים פה על העדכונים, זה עוד כל מיני דרכים לראות את המידע בלינוקס, את חלק האחרון, את חלק ההד של המידע, את השורות הראשונות, שורות האחרונות. כשנעבוד עם לינוקס אז גם נסביר למה זה משמש, למה אני שם את שתי הפקודות האלו ביחד. אוקיי, בסדר, יש עדכונים, אם היינו, זה לא, אני לא רוצה להתמקד בזה, בקטע של הרוורסינג, אלא יותר בקטע התכנותי, כי לא כל אחד רוצה להתעסק עם קבצי PDF באינטרנלס שלהם, איך הם בנויים בפנים. אז באמת אם עושים קצת חיפושים רואים שרק מה שזה מציג זה רק הגרסה האחרונה, אם אנחנו נערוך את הגרסאות מופרדות על ידי המחרוזת הזאת, אם נעשה את המחיקות עדיין זה יראה לנו את הגרסאות הקודמות, אבל לא נראה שם את הטקסט, הדגל מוחבא בתוך חלק שלא לא מוצג, זה מה שהם אומרים פה. יש איזה PDF פרסר, אוקיי, זה כבר טריק בלינוקס, איזשהו כלי שכנראה אפשר, או הוא בא קיים או מתקינים אותו, ומראה את העץ אובייקטים, ואז הם שמו לב שאובייקט 69 חוזר לעצמו הרבה פעמים, ובעצם בשורה הזאת כאילו מתחבא המידע, כי זה מה שמשתנה. כל טוב ויפה. מקבלים כל מיני מספרים שונים פה, ברגע שמחלצים רק את השורה הזאת מהקובץ, בעזרת הגרפ, ואז הם מראים מה אפשר לעשות עם האובייקט הזה, שיש עוד כלי שנקרא PPDF, והוא נותן להם בעצם כל פעם את ה... שורות האלו,
זה עוד פעם redirection, בואו נדון בזה רגע. אז מה הדבר הזה אומר? file descriptor 1 זה ה-standard output, 2 זה ה-standard error. אז את ה-standard error אומר, כאילו, אם יש errorים, אני רוצה אותם גם כן על המסך, ב-standard output, זה הכל. עכשיו, למה, מה ההבדל בין עם ה-ampersand ובלי ה-ampersand, זה מוסבר פה, אבל זה עושה משהו אחר אחד, מפנה לקובץ. וזה אומר שזה לא שם של קובץ. בעצם אם יעשו את זה עבור כמה אובייקטים, הם יראו שמתחבט פה איזשהו אות, וה-C בעצם זה ההתחלה של הדגל. אבל, ואז מגיע איזה סקריפט פסיכי של בש, שלוקח, כאילו להגיע אליו, אני חושב שלוקח יחסית הרבה זמן, יש פה ביטוי רגולרי, לא יודע אם שווה להתעכב על זה, אני רוצה להראות דרכים אלטרנטיביות, אז סביר להניח שרוב האנשים עשו הרבה מחקר בשביל לפתור את התרגיל הזה. אם אני אחפש את ה-end of file בתוך הקובץ, יש לי 22 תוצאות, זאת אומרת כנראה הדגל מורכב מ-22 אותיות, ואנחנו רואים בלי להתאמץ יותר מדי, שבאמת השורה הזאת של ה-contents נמצאת ממש פה, ואז אנחנו יכולים לראות את, את השינויים במידע. אוקיי. אבל, רק שנייה, יכול להיות שהתבלבלתי. אוקיי, אנחנו רואים שבאמת זה תמיד צמוד לאובג'קט 69, ומה שמשתנה זה באמת המספר הזה. פשוט כאן הם אפילו איזשהו כלי שכבר עושה פארסינג, אז בגלל זה אנחנו לא רואים אצלנו את הרפרנסינג. ה-68 הזה קבוע והכל, ורק מה שמשתנה זה המספר הזה, זה מה שאנחנו צריכים. עכשיו, שאלה אם אני יכול לראות שם בתוך הקובץ את ה-read between הזה, או שאני חייב להפעיל איזשהו כלי שעושה לי, כאילו, אם המידע מקודד לי באקסדצימלי, הטקסט הזה, אז צריך לעשות איזשהו decoding. ונראה שסתם ככה הוא לא מופיע, אז אני צריך לעשות איזושהי פעולה. אגב, אפשר גם לראות מי יצר את התרגיל הזה. יצר או יצרה. קיצור, כנראה שהמידע מקודד פה באיזושהי צורה, כי לא רואים את האותיות שהם מראים בקובץ. הכוונה לדברים האלו, TJ. אז יש כאן איזשהו כיוון אחר, קצת. מישהו שעשה קצת, הראה את המחקר שלו, הוא מפנה אותנו לאיזשהו סרטון ביוטיוב שמ-2015 על איזושהי PDF Association, מצגת שמסבירה קצת על איך PDF בנוי מבפנים, ורק לקראת הסוף זה החלק המעניין, ה-Layout. ובנוסף לזה עוד איזושהי כתבה שמתעדכנת כל הזמן על איך PDF בנוי, ויש גם את החלק של ה-incremental updates, איפה זה מאוחסן. אז הוא ממש תמצאת לנו את זה. אז הוא אומר, אם לסכם, זה המבנה של ה-PDF, יש header, התחילית, גוף, cross reference table, אני מניח שזה קרוס, כאילו חוצה, וטריילר, סוג של זנב, סיום. אז הידר מכיל מטה דאטה וג'נרל אינפורמיישן ריגרדינג דה פייל, מידע כללי אודות הקובץ, בדי. PDF מורכב מאובייקטים, אוקיי, אז חלק הזה מייצג את כל האובייקטים בקובץ, in unord, בצורה לא מסודרת, לא מעוינת. PDF בנוי כמו עץ עם היררכיה, כל אובייקט מכיל סוג ואובייקטים בנים. Cross Reference Table נותנת אינפורמציה על איפה למצוא כל אובייקט לפי הסט. אוקיי. וטריילר נותן אינפורמציה איפה למצוא את ה-PDF אובייקט הראשון, root object. אוקיי.
הוא פתח איזשהו, הוא השתמש באיזושהי תוכנה using text editor. אוקיי, הוא אומר שאם אתה פותח זה בפנקס רשימות כמו שעשינו, אז עדיין זה לא כל כך עוזר, זה לא כל כך עוזר לו, למרות שנראה לי שיש כאלה שעדיין הצליחו לפתור, ראיתי איזה משהו כזה. אז הוא השתמש ב-PDF Explorer, אוקיי, קיבל את העץ, ומה אתה רואה פה? אחרי שהוא בזבז הרבה זמן, הוא הגיע למבוי סתום, כי הוא גם פתר את זה עם עוד אנשים. מבנה העץ היה הכיל ילדים בעומק 5 עד 6, והיה לו מולטיפל סטרים with object, אוקיי, ואז הוא שוב רואה את המידע האקסדצימלי. The name is ASCII encoded. למה הוא אומר ASCII? כי באמת זה בייט. אבל הנה, כאילו זה מנסה לפענח את זה. הוא אומר, זה הקידוד של flat decode. למרות שאני לא רואה שהוא רואה את זה פה, הוא פשוט תרגם את זה חיצונית. אנחנו רואים את הבינארי סטרים שמתחיל מ-789C, אוקיי, שזה אומר שזה קובץ זיפ, אבל עדיין הוא לא יצליח לחלץ ממנו שום דבר. כשהוא ממשיך לחפש דרכים אחרות, הוא חיפש על PDF incremental updates, והאמת שזה הכתבה שראינו. ואז יש text editor פשוט ש using simple text editor, נו כן, זה מה שעשינו, זה מה שראינו בטקסט. אוקיי, זה הסבר על מה זה העדכונים האלו, שאפשר לשנות את התוכן של הקובץ מבלי לדרוס את הגרסאות הקודמות. והעדכונים מתווספים בסוף הקובץ, כאילו בסוף קובץ התוכן הבינארי. אוקיי, אז כל פעם יש לנו PDF אחד כאילו, ואז יש עוד body של החלק החדש. אז הוא מדגים לנו, אוקיי, זה הטריילר, מסתיים, תח, פה מתחיל אחד חדש. אז הוא אומר change data, אבל אולי היית אומר לי שזה הבאדי, ככל הנראה, ואז כבר טריילר, אז איפה הקרוס-רף? קרוס-רף זה פה. אוקיי, יש לו את הכותרת, המידע שלו ככל הנראה לא מעניין, אלא אם כן פה זה האותיות. אוקיי, ומה אז הוא גילה? ואז הוא רואה איזושהי תבנית. כל העדכונים הם לאובייקט 69, כמו שראינו, שמשום מה זה לא מופיע, הנה, זה. אוקיי, זה מה שאנחנו מעדכנים, מבין כל האובייקטים שהיו לפני כן. כנ"ל פה, אוקיי. Parents, the same for everyone, או for each object 59, the updated, defined multiple, the update, defined multiple children. העדכון הגדיר כמה ילדים. הורה, the same for everyone, media box, the same for everyone. אולי מתייחס לזה, לא משנה. פה זה כבר end of file, אז כנראה הוא מתייחס לשורה הזאת, root וכן הלאה. Object content from one of the PDF object, we seen that each stream object contains zipped binary data. אוקיי, הוא רוצה לכתוב קוד שמשיג את כל התכנים של האובייקטים באובייקט 69 ומדפיס את ה-unzipped value. כדי למצוא אותם הוא עושה Excelify ל-PDF ומשתמש ברגק סבא. Find all, ואז נותן לו את המספרים האלו, 737472, איפה זה נמצא בכלל.
כי אני לא רואה את זה פה. ואז המספרים האלו, All Bytes Hex String. קיצור, הוא לא מסביר מאיפה הוא הגיע למספרים האלה, אז תודה רבה לו. ואחרי זה הוא אומר שהוא קודד ידנית את כל ה... We made hard-coded object list containing the PDF. יש כאן 22 ערכים, כל אחד מהם זה האובייקט שמופיע ב... זאת אומרת, אם זה פה מופיע, האובייקט 69, כל פעם שיש עדכון, או אני רואה ש... כאילו מעדכנים אותו כמה פעמים, מה קורה פה? איפה ה-end of file? פתאום לא מופיע פה? כנראה קשה לשים לב אליו. בכל מקרה, כל פעם שיש את השורה הזאת, אז כאן יש את המספר של האובייקט הבא שצריך ללכת אליו. אז אם אני סתם עושה, משנה את זה ל-60, אז כאן, איפשהו כאן אמור להתחבא העוד שאני צריך, אבל בשביל לראות אותה אני חייב לעשות איזשהו פענוח, סוג של מהקס למשהו אחר. אז נתמקד בזה. אז עבור האובייקט הראשון למשל היה רשום לנו לקפוץ ל-20, כאילו 20, 60 וכן הלאה. והוא כבר כתב איזה קוד שעושה את זה, ובעצם האות נמצאת לו ממש פה והוא רק צריך לחלץ אותה. אז אנחנו עכשיו נעבור לקוד, ורק הערה לגבי האתר שמתאר את המבנה ב-PDF טריילר, הוא אומר שיש כאן איזושהי דחיסה של המידע, כאילו המידע מוצפן, ויש חוץ מזה, in our case, this is flate decode, which encodes the data using zlib deflate compress method. כאילו הייתה פה איזושהי דחיסה ואנחנו צריכים לבצע את הפעולה ההפוכה כי יש חלקים ב-cross reference table שהם דחוסים ואי אפשר לקרוא אותם באופן רגיל, אז צריך לעשות zlib decompression. אז גם זה יהיה בקוד שלנו, והוא מדבר פה על איזשהו כלי שיכול אולי לעשות את זה בעצמו, חוץ מלתקן קבצים. אז יכול להיות שזה גם יכול להביא לפתרון. אבל בכל מקרה זה הקוד. בואו נראה מה קורה פה ונריץ אותו. פותחים את הקובץ PDF במוד קריאה בינארי, כ-F All Bytes קורא את כל המידע, All Bytes Hex שווה בין אסקי, הקסליפיי, אול בייטס. זה כבר אני רוצה לראות מה זה. הקסליפיי, known case of בין אסקי, הקסליפיי. הקסדצימל רפרזנטיישן אוף בינארי דאטה. כאילו ייצוג הקסדצימלי של מידע בינארי, ספרייטור. מה זה הסאפ הזה? An optional signal, single character or byte to separate hex bytes. אוקיי, כאילו סוג של משהו שיפריד בין הבתים. Bytes per separator. כמה בתים נשים לפני כל separator. פשוט אני לא רואה ששולחים את הפרמטרים האלו כאן. אוקיי, בואו נראה מה זה, מה ההבדל. אז אם אלה הבתים, אז אחרי זה בואו נראה מה קורה פה. נניח ה-P, האם הוא 50? אז באמת כן, P זה 50, זה פשוט מתרגם את זה להקסדצימלי את המידע. זה כל מה שאקסליפיי עושה, ולכן כנראה קוראים לזה בינאסקי. הייצוג של מידע בינארי בקוד אסקי, לא סליחה,
כן, 50 זה הקוד אסקי של פי. זה הקוד אסקי של פי, אבל בהקסה דצימלי. זאת הכוונה. אוקיי. ואחרי זה all bytes hex string. all bytes hex string decode UTF-8. עכשיו זה נראה אחד לאחד אותו דבר, אז אני לא יודע מה זה... מה זה עזר לו? נראה לי אפשר למחוק קצת... לא, זה דווקא שונה. אוקיי, אז אחרי קצת בדיקות, כבר יותר ברור לי מה קורה פה. קודם כל, המספרים האלה, זה בעצם קידוד של לאסקי של המחרוזת הזאת, נגיד סטרים, אם מקודדים את טס לוקחים את הקוד אסקי שלו ומציגים אותו בבסיס אקסה דצימלי, אז יוצא שה-S זה 73, T זה 74 וכן הלאה. אז יש לנו סטרים, אחר כך מה שאנחנו רוצים ללקוד זה בעצם את מה שנמצא בין הסטרים ל-end stream, אז הוא רשם נקודה, כוכבית, סימן שאלה. מה שזה עושה, מתאים כל תו, except for line terminators, כאילו חוץ מ-/n, ו-quantifier matches between 0 and unlimited. כמה תווים אני רוצה שיהיה בפנים, בין 0 ל-n סוף. הרי זה מה שאני מכיר, כוכבית, בואו נשנה את זה סתם רגע. Type preceding token is not quantifiable. אוקיי, זה עושה שגיאה. אם הייתי עושה את זה. זה יכול להיות, זאת אומרת, כל תו יכול להיות שם, כמו שאם בווינדוס עושים חיפוש, נגיד אני רוצה קובץ שמתחיל ב-S, שיש לו S, נקודה, ואז כל סיומת, או אני רוצה איזשהו קובץ שיהיה לו סיומת מסוימת, למשל. אז זה הקטע של הביטויים רגולריים, אבל פה זה קצת, זאת אומרת, אני רוצה נקוד, בוא נראה שוב. הגלים האלה לא מופיעים. אם לא הייתי עושה את הכוכבית, מתאים כל תו למעט סטטה, התאמה בין 0 ל-1. מתחיל להסתבך פה. עכשיו זה כמובן לא עובד. אז הנקודה זה מסמל כל תו. טוב, קצת קשה להסביר את זה, בואו נבדוק את זה במקום אחר. אולי פה. פה הוא מדבר על חמדנות ולא חמדנות. זה לא חמדן. כוכבית מתאים will match nothing, but then we'll try to match extra characters until it matches one. לא, הוא מספר את זה על הדוגמה של שהוא נתן לו. אוקיי. כל A ואחר כך כל תו. תתתה, Z still can't match. מה אתה עושה פה? אוקיי. אני לא היחיד שזה לא כזה ברור לו. נקודה זה אומר כל תו, אוקיי. כוכבית אומר match the previous atom as many times as possible. אוקיי, נכון. זה לגבי הכמות פעמים, והקומבינציה נחשבת חמדנית כי הנקודה מתאימה להכל, והכוכבית אומרת תמשיך הלאה מבלי שום מגבלה או עוגן. הקומבינציה אוכלת או מתאימה את המשך המחרוזת, the question mark
מה עושה הסימן שאלה? משנה את ההתנהגות מחמדנית לסטינגי, לא יודע מה זה, וזה ינסה להתאים כמה שפחות סתווים. סוגריים זה כמובן לקפצ'ר, זה לא נתעלם מזה, אבל זה, מה זה, take up as little as possible, לעומת מה? לא, זה כבר עם האלו. בקיצור, קראנו מה שקראנו. אז יכול להיות שזה עובד גם בלי הסימן שאלה. בוא נבדוק, פשוט פחות בטיחותי. זה... יכול להיות ששיחקתי איתו במקום אחר. לא, סימן שאלה חייב אותו. כנראה כי אחרי זה אני נותן לו עוד תווים שאני רוצה למצוא ישר אחרי זה. אז כנראה בגלל זה אני צריך את הגישה non-greedית. אוקיי. עכשיו למה אני בכלל רוצה את מה שנמצא בין stream ל-end stream? אז בניתוח שהוא עשה, הוא ראה שיש את האובייקט, שבתוכו יש את המחרוזת של ה-flatten decode, משהו כזה, שאומר שזה zlib compression, משהו כזה, או שסתם אפשר לעשות לזה decode, מ-x לתווים, מ-UTF-8 למשל, לא יודע, צריך לנסות את זה. מה זה ה-4-6 צריך לצאת F. אז באמת 4-6 בהקס זה F, זה הקוד אסקי של F, אבל המידע עצמו נמצא בתוך הסטרים. ולא רואים אותו פה. שצריך לפענח אותו איכשהו. הוא בדק, כאילו זה התחלה של הדר של זיפ. פה אני לא רואה את מה שדיברנו עליו. אבל בקובץ המקורי אפשר באמת לראות שכל אובייקט, הרי יש לנו גם, יש לנו כמה גרסאות, אבל כל גרסה אמרה להתייחס לאובייקט מסוים. אז אנחנו יכולים לראות שיש סטרים, ואחרי זה כל מיני מידע שכנראה דחוס באיזושהי צורה, ואין סטרים. אז אנחנו צריכים את זה לעשות לו דיקומפרס. עכשיו, הסיבה שצריך לעשות כאן את הדיקוד, זה שאם אני פשוט לוקח את מה שהאקסליפיי נותן, אז הוא אמור להקפיץ לי איזושהי שגיאה באיזשהו שלב. כן, cannot use a string pattern בביטוי הזה. On a byte-like object. זאת אומרת, הוא חייב לקבל מחרוזת. לא משהו שבייט או בייטס הרי. או memory view. אז בעצם זה אותו דבר, אחד לאחד. למה אמרתי שחשבתי שזה שונה? פשוט זה אמיר אותו לסטרינג. למה אמרתי שאני חושב שזה שונה? כי פה ראיתי 4, ו-4 זה לא מופיע פה, ואני לא יודע מאיפה הוא הגיע. שאלה טובה, אם זה באורך 3-4-3-4-6. אז פה הוא לא מראה לי את האורך שלו, All Bytes Hex String, זה קטע. לא יכול להראות לי אורך של מחרוזת? טוב, אז המחרוזת באמת באותו אורך בדיוק של תווים. עכשיו אני פתאום תופס למה, אתם רואים, הדפסתי פה את התו האחרון, כי זה פשוט, זה לא מראה לי, זה מלא תווים, וזה לא, זה לא הסוף של המחרוזת, זה ממשיך. פשוט הוא עצר את זה פה. זה כל הבלבול. עכשיו למה דווקא UTF-8? כי מה שאנחנו צריכים, המידע פה הוא כאילו בבתים, זאת אומרת ה-25 הזה, שהוא הקסה, הוא מייצג איזשהו תו. ואז אני רוצה לעבוד ביחידות של בתים, שזה בדיוק ה-8 ביט. זה הכל. לכל דבר כזה, לתרגם אותו לתווים שייצגו אותו. זאת אומרת, ה-25
יכול להיות שזה עובד גם עם כידודים אחרים, אבל רק אם זה באמת זה מתחלק, בוא נעשה את זה, לא נראה לי שזה יעבוד. רגע, שיחקתי עם זה יותר מדי, כנראה הוא לא הצליח לפענח את זה טוב, לקודל את זה טוב. גם אסקי עובד בסדר. אז אחרי שהוא מוצא את החלק שבין הסטרים לאנד סטרים, אז הוא רוצה בעצם להכניס אותו לתוך מילון. אחרי זה הוא לוקח קטע מאוד ספציפי ממנו, אז לרשום את הדבר הזה בצורה קצת יותר פייתונית, אפשר לעשות dictionary comprehension. בוא נעשה dict שווה נגיד i, כמה i'ים יש לי, for i in result, זאת אומרת אולי נעשה enumerate בעצם, כי אני צריך פה שני דברים. אוקיי, עכשיו find all מצא לי את כל ההתאמות, אז אמור להיות לי, תכף נראה כמה התאמות בדיוק יש. אז ה-value יילקח מתוך מה ש... בואו נעשה... יילקח מתוך זה. עכשיו רק צריך לסדר את האינדקסים, שאם זה מתחיל מ-0, אז הוא משום מה רוצה להתחיל מ-1. למה דווקא מ-1? כי האינדקסים מופיעים בה, כאילו, מפורשים לפי, עם אופסט של אחד. בגלל זה הוא חייב את זה. אוקיי, אז נעשה i פלוס 1, אבל נקווה שזה יעבוד, for i value in enumerate. נראה לי שזה מספיק. נבדוק את זה. עדיין עובד, כן. עכשיו אמרנו שנבדוק כמה זה מוצא. אז יש לנו 65 התאמות. זאת אומרת שזה מספר האובייקטים שבתוכם מוכבה סטרים ואין סטרים. זה פחות מעניין אותנו, מה שמעניין אותנו זה בסוף אנחנו ניגשים למספרים מסוימים ומהם לוקחים את המידע הזה. ואת זה הוא חילץ ידנית, למרות שהיה אפשר לכתוב איזה קוד שעושה את זה. עבור הגרסה הראשונה, זה, כאילו הכי חדשה, זה מפנה לאובייקט 20 וכן הלאה. for index in array, value שווה dict get, לוקח את ה-value מתוך המילון עבור המפתח הזה, ומפעיל פה, לוקח את zlib, set decompress, שזה פונקציה, פונקציה שמוגדרת בתוך המודול. אי אפשר לומר שהיא לא, זאת אומרת, זה לא רשום שם עם קלאסים. ועל מה הוא מפעיל את הדיקומפרשן? על byte array from hex. זאת אומרת, במילא זה מחזיר bytes object. ולמה זה מצפה? לקומפרס דאטה. זה לא אומר מה... באיזה טיפוס, כנראה התיעוד היותר רחב באינטרנט יגיד לנו איזה, אבל סביר להניח שזה יהיה גם כן בבתים. אז בייט הרי זה טיפוס שעוד, יכול להיות שיש משהו כזה גם, אבל לא הייתי רוצה לנסות את זה, כאילו גם זה כנראה יעבוד, אבל זה פחות יעיל. למה? כי יש מצב שהוא עושה את העיבוד על גבי הטיפוס הזה. זאת אומרת, אם הייתי, בואו נניח הייתי שם את זה כאובייקט פה, והייתי משתמש בטיפוס בייטס,
אז פעם אחת הייתי מדפיס את הסתם print ID של back to bytes, אחרי זה הייתי נותן לו את back to bytes, ואז הייתי מדפיס שוב את הכתובת שלו, נראה אם זה ישנה לו משהו. בואו נעשה את זה. אוקיי, זה לא הדפיס כלום כי אני פה. אופה, יש בלגן. From hex argument must be string, not bytes. אז כנראה שאין פונקציה כזאת בתוך bytes או משהו. זה class method. אז לא יודע מה קרה, אולי זה שינה את value. בוא נראה אם זה מחזיר משהו, לא רשום, רשום. אין יותר מדי מידע. אז אם פה זה סטרינג, אז הוא צריך את זה, הדיקומפרשן כנראה צריך את זה כבייטס סטרינג. מה זה היה רשום פה? Compressed data. אז זה נקרא בייטס סטרינג, כאילו b פסיק, ואז באים כל ה-slash x'ים, שני תווים זה... זה משהו שהוא לא מצליח לייצג כתו אסקי, נגיד פה יש i, כן הצליח, אחר כך slash x e3, ואז את 5 הוא כן הצליח וכן הלאה. ומה שאפשר לחקור על ה-PDF, מבינים די בקלות שזה באמת zlib. אז מה יוצא לנו? אוקיי, יוצא ה-read between ואז ל-lines. כביכול אם היינו עושים דיקומפרס לכל הקובץ, אנחנו לדעתי גם היינו מקבלים, כאילו כל השורות היו בלתי תלויות אחת בשנייה וגם היינו מקבלים את זה, ואז היה נותן את הרמז לחלץ את האות. זאת אומרת לקבל משהו בסגנון הזה, הנה מישהו שלקח, הוא אומנם חתך פה שורות, כן, אבל לדעתי הוא חתך שורות. הוא לא עשה איזה סקריפט שמחלץ רק את זה, הוא גם לא צירף שום סקריפט, אז בכלל, אבל הוא אמר שהוא עשה את זה עם כלי בלינוקס, עם פקודה בלינוקס, PDF, טטטה, כנראה מצא את זה איפשהו, זאת אומרת זה עושה את הדיקומפרשן, והוא ממש כנראה ערך את הפלט של זה, ואסף אותן ידנית. לא, בעצם מה זה יעזור לו? הוא צריך לעשות את הכישורים, הוא אומר לו בהתחלה תפנה לאובייקט 20, יכול להיות שהוא עשה את זה ידנית, כי אני לא רואה פה שום סקריפט. כל מה שנשאר בעצם זה כל הזמן לשרשר את התו הזה ספציפית, והוא ממש ספר באיזה אינדקס הוא נמצא, לקח אותו, כל פעם מדפיס תו אחד, ובסוף לא יורד שורה. עכשיו לדעתי יש גם טריק שאפשר לעשות את זה, וזה גם ייתן אותו, לא, זה לא, אז למה ראיתי, חשבתי שראיתי את זה איפשהו, מסתבר שזה לא באמת נותן את אותו דבר. רגע, אולי ניסיון, לא, אבל זה מצחיק שדברים כאלו עדיין רצים. אוקיי, אז מה קרה עכשיו? כי מחקתי את זה. למי שלא הבין, הדגל אומר בעצם Keep calm, תשאר רגוע ותקרא Read the fucking manual. תקרא את המדריך. שכוונה שהיינו אמורים לקרוא את הספציפיקציות של ה... לא יודע, אולי זה משפט נפוץ, אבל יכול להיות שזה איך שהיינו אמורים לפתור את התרגיל, ממש להיכנס ולחקור על איך PDF בנוי. עכשיו שאלה אחרונה היא האם יכולנו במקום לשחק עם כל
המורות האלו, שיכול להיות שזה חסך לנו עבודה, כי זה קיצר את כמות המידע, את כמות התווים, אם היינו פשוט יכולים לאבד את המחרוזת המקורית ולשים פה סטרים ואנד סטרים ולהמשיך רגיל. ולדעתי התשובה היא לא. זאת אומרת שהקידוד הזה היה הכרחי, לאו דווקא בגלל החיפוש שכאילו יותר יעיל, אלא בגלל שהזדליב הזה הוא מצפה לבייטס, בגלל זה. לנגיד byte string או byte array, לא משנה מה, אבל הוא מצפה לזה שהמידע כבר יהיה דחוס בצורה לא קריאה לבני אדם. אז לדעתי זאת הסיבה. אם אתם חושבים אחרת מוזמנים להגיב בתגובות. תרגיל קצת מעיק, מאוד נישתי, אבל למדנו קצת. אני מקווה שלא סבלתם יותר מדי, ונתראה בסרטון הבא. להתראות.